בסייעתא דשמיא סימן עין רשבי אי סעיפטס. כאן דלמד מחליקס הראשונים, האם אפשר לקדש על חמר מדינא, יין המדינה. הראש ועוד ראשונים סוברים שאפשר, הרמב"ן סובר שאי אפשר. <אח> אבל <אח> גם <אח> לדעת הסוברים שאפשר, זה דווקא במקום שזה יין המדינה. דהיינו שאין יין מצוי בכל העיר בשנה זו, ובעיקר שתיית בנה המדינה מהמשקה הזה, שייכה ראשה המשקים. אם יש שם יענשו ביוקר, זה נקרא שיש יין מצוי, ואי אפשר לקדש החמר מדינא. אם אין אין ישראל רק יין גוי, זה נקרא שאין יין מצוי. עוד נלמד, כפי שהזכרנו כמה פעמים, שאפשר לקדש גם על לחם אם אין לו יין, מלבד שיטס רבינותם שהוא סובר שאי אפשר לקדש על לחם נראה כאן שיטס הראש, שהוא סובר שאפשר לקדש על החמר מדינא, בכל זאת הוא סובר שבלילה עדיף לקדש הלחם, כיוון שהלחם בא לצורך סעודת שבת, הוא יותר חשוב משיכר. אומר המחאה בנוקוים שאין יין מוצוי יש שמים שהם מקדשים על שייחו ושרמשקים חוץ מן המים. חלב ושמן זה לא בכלל זה, כי לא רגילים לשתותו כמשקה. וחוץ מן המים רוצה לומר, אפילו אם שתיית כל המקום הוא רק מים, אין לזה חשיבות של חמר מדינה אם יש כמה משקות של חמר מדינה מובא כאן, צריך לקדש על החביב עליו. ויש אומרים שהם מקדשים. ולהראש בלילה לא יקדש על השייחו אלא על הפס. כמו שדיברנו, שעדיף שבזה אוכלים את הסעודה. וצריך להניח את ידיו עליו עד גמר הקידוש, כמו שצריך לאחוז בידו את הכוס של הקידוש, ולמד משימי ראשי ענה בדיוק איך הוא אוחז. ובבוקר יואיס אותו לקדש על השייחו, שיבואו אוכל לבשה כויל, קויל דן ברכס המויצי, ואז הוא מוסיף, לכבוד שבת, יש כאן היכר, שאם יבואו אוכל לפסח ויקדש בבוקר על הלחם, אין כאן שום תוספת, אין כאן שום שינוי, כי מה אומרים בבוקר? אומרים רק, בואי בו, בו פרגופה, הלחם יאמר המויצי, הפסוקים שאומרים לפני זה זה לא הקידוש. אז הם אלה, לא יקר ודברי טעמם. הם. למעשה, פוסק המשתברו, יש לעזרה לכתחילה, שלא יקדש בלילה על שום משקה חוץ מיין או לחם, אם אין יין בעיר. כהרבה גדולר ישיינו מחמירים, שלא יוצא די קידוש, מקדש החמר מדינא, וגם מחר ולא יחיה בזה להלוכם. ומה שלמדנו שבבוקר שאיחר הוא יותר טוב, הוא יותר טוב מלחם. אבל ודאי שיין מקום שמצוי, צריך לקדש על היין גם בבוקר, כמו שמאוחר בסימר איש פטס. אבל במדינתנו שהיין ביוקר, ורוב שתיית המדינה משם משקים, כורתי המשבור לא נהגו אפילו הגדולים להדרך היין ביום, שהקידוש לא רק מן הרבונו לכולם, וסומכים על דברי המקינים. אבל מי שמקדש גם ביום על היין, ודאי עושה מצווה מן המובחר. אם חביב עליו יש, יכול לקדש עליו ביום לכתחילה, מדינתנו של חמר אבל צריך להיזהר לקחת כוס שמחזיק רביס. ולשתות מלוי לוגמוב שהוא רויב רביס בדיעבד בשעה סדחק יכול לסמוך על השיטה שראינו מסמרי שא שאפשר לצרף כמלוי לוגמוב מכמה מסובים אם אין לו יין או שאר משקים שאפשר לשתות אותם לבת אחת. הגור פוסק הרמוב וכינה מינק פושוט כדיברי הראש אבל אם יין בו עיר לא יקדש על הפס כדי לחוש את זס לבנותם שלא מקדשים בכלל על הלחם. וגם להראש ויתר הפוסקים שאנחנו נוקטים כמותם, שמותר לקדש על הלחם, גם הם מודים, שאם יש יין בעיר, הם מקדשים על הלחם, כי עיקר מצווה על היין, רק לשיטתם, אם הפת חביבה לו יותר מיין, מותר לקדש על הפת, אפילו יש לו יין. זה לא יקרה בנותם, וכך פוסק בדרך החיים, וייתכן שעל זה סמכים האוילום, להקל בזה לקדש על הלחם. ומובא כאן, שכיוון שכל העניין זה רק לחוש את עשר בנותם, אם יש לו לחם ואין לו כסף לקנות גם יין וגם שער צורכי סעודה, אז בהלוכה בסימי רע שעין א' כותב שאם הפת חביבה עליו יותר מן היין, עדיף לקדש על הלחם שיהיה לו שער צורכי סעודה. אם יש לו פת וכוס אחת שיין ויש לו גם שיכר, המובהק המסימי רע שעין א', שלא יניח את היין לעבדו ל... אלא יקדש על היין, כיוון שדעת סבנותם הם מקדשים על הלחם. מוסיף הרמור, ומי שהינו ישוי יין משום נדר, כמו נוזיר. יוכל לקדש אולוב, וישתו אחר עם המסובין אמוי. הוא עושה את כל הקידוש, גם הגופן, אבל הוא מוציא כאן עוד אנשים אחרים שהם שותים מהיין. ואם אין אחרים אמוי, יקדש על הפס ולא על היין, כי הוא לא יכול לשתות מזה, אז אי אפשר לעשות קידוש על זה. אוי, מה קידוש מה אחרים. מה הכוונה? הרי אמרנו אם אין אחרים אמוי. מסביר המשתברו שילך למקום שיש אחרים, וישמע מהם קידוש, כמובן שיצטרך לסעוד שם, כמו שנראה בסימן הבא, קידוש אמוקים סודה. ומאי סמוגן אברהום חולק על הרמ גם אם יש כאן אחרים שמסובים איתו, אסור לו לקדש על מנת שישתו אחרים, כיוון שהם יודעים בעצמם לברך הגופן, לא יברך עבורם. כמו שנראה בסמיר אישן גיל, אל, אלא הם יקדשו בעצמם, והוא יקדש על הלחם. כך כותב המשתברורו, זה מעניין. אם הם מקדשים על היין, יכול לשמוע מהם. אלא לאו דווקא לכאורה המשתברורו. עוד מובא קמאשל עשייבץ, שהוא חולק על הרמוע מטעם אחר. שלנוזר כתוב אסור להתעסק עם יין, אז איך הוא יקדש על יין אפילו שלא שותה מזה? לכן, או שיקדש על הלחם, או שישמע מאחרים. עד כאן הדף היומי.